השבת גם שבת מברכים, חודש אדר, אדר ראשון, יחדש הקדוש ברוך הוא את החודש הזה עלינו לטובה ולברכה. פרשת משפטים כידוע ממשיכה את מעמד הר סיני שקראנו בשבוע שעבר. פותחת התורה את הפרשה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אומר רש"י, כל מקום שכתוב אלה פסל את הראשונים, וכל מקום שכתוב ואלה מוסיף על הראשונים. אומר רש"י, מה ראשונים מסיני, אף אלו מסיני. זאת אומרת, מעמד הר סיני נמשך גם בפרשה הזו. השאלה שהמפרשים עומדים כאן ונסים להבין, הרי כל התורה כולה מסיני, מה החידוש הגדול שנאמר כאן, ואלה המשפטים, מה אלה מסיני, אף אלה מסיני? מה התייחדה דווקא בפרשה הזאת? הרי כל התורה כולה ניתנה בסיני, כללותיה, פרטותיה. מה דווקא הפרשה הזאת בחרה התורה לשים את דבר החיבור, לומר ואלה מוסיף על עניין ראשון? ידועים הדברים שכותב רב אליהו מזרחי, שהמהר"ל דוחה את דבריו והאור החיים לא מקבל את דבריו. אומר רב אליהו מזרחי שפרשת משפטים נאמרה בקולות וברקים, בדיוק כמו מעמד הר סיני, באותם קולות וברקים, לכן יש בה בחיבור לומר מה אלה בקולות וברקים, אף אלה בקולות וברקים. האמת היא שזה לא רק רב אליהו מזרחי, זה גם רש"י. רש"י במסכת תענית בדף כ"ה עמוד ב' כותב רש"י, וגם כל ימות החורף שעסקו במלאכת המשכן, שעתה שכינה בהר, ומשם ניתנו כל המצוות בקולי קולות ולפידים כיום קבלת עשרת הדיברות. ודבר גם רש"י כותב אותו דבר. רב אליהו מזרחי עומד על כך שלכן התורה כותבת ואלה המשפטים, לומר לך מה אלה בקולות וברקים, אף אלה בקולות וברקים. המהר"ל דוחה את דבריו, אומר לא ייתכן, בגלל שנאמר, אומר המהר"ל בגור אריה, כתוב במפורש בפסוק בספר דברים, את הדברים האלה דיבר השם אל כל קהלכם ולא יותר, רק זה, רק עשרת הדיברות ולא יותר. ולכן הוא אומר שמה שנאמר בקולות וברקים זה אך ורק הדיברות הראשונות, עשרת הדיברות, ולא השאר. כך מביא המהר"ל. יש עוד כמה ספרים שדוחים את הדברים של רש"י ושל של הראם, אבל כך הם מביאים שניהם, ביאור נפלא, למה מופיע ו' וחיבור, לומר לך, כמו שמעמד הר סיני היה קולות וברקים, אותו דבר גם ההמשך של פרשת משפטים נאמר בקולות וברקים. בספר אוזניים לתורה, הוא שואל, למה באמת יש ו' וחיבור דווקא בפרשת משפטים, האלה אף אלה? מה התייחדה הפרשה הזאת? הוא מביא שתי תירוצים. תירוץ ראשון, הוא אומר, שהסיבה שהתייחדה פרשת משפטים, בגלל ש... בפרשת בשלח הקדוש ברוך הוא נתן לנו כמה וכמה מצוות, שם שם לו חוק ומשפט ושם נישאו, אומרים חז"ל, ניתן לנו שבת, דינים, כיבוד אב ואם, פרה אדומה ושבע מצוות בני נוח, כמו שרש"י מביא בפרשת השבוע שלנו. בין השאר ניצבו ישראל על מערכת דינים. דינים זה אחד משבע מצוות בני נוח. בני נוח מצווים על עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי, ברכת השם, גזל דינים. הם מצווים על שבע מצוות בני נוח לקיים דינים. ידוע על כולם שהרמב"ן כותב בפרשת שכם, מה פתאום דנו אותם שמעון ולוי למוות? כי א' כל משפחת שכם גנבו את דינה, על דניו שהם אסורים בלא תגנוב, יש להם איסור לא תגזול, ותושבי שכם מצווים לדון אותם, והיות והם לא דנו אותם אז הם חייבים מיתה, כי בנוח על השבע מצוות שלו מחויב מיתה, והם לא דנו אז הם חייבים מיתה, כך אומר הרמב"ן שם בפרשת שכם, פרשת וישלח. אם ככה, למדנו כאן יסוד נפלא, שהקדוש ברוך הוא כבר במרת ציווה על דינים. גם אומות העולם מצווים לדון בדינים שלהם, כל אומה צריכה לקבוע את הדינים שלהם. זה מכניס גנב לשנה לכלא, זה מכניס שנתיים לכלא, כל אחד מחליט את ההחלטות שלו, זה דינים שם, השופטים שלהם, אנשי, אני יודע, הממלכה שלהם, החליטו הלכות שמי שבונה שלא כדין הורסים לו, ואם לא רוצים להרוס אז הוא משחט מישהו מלמטה. יש חוקים, הקדוש ברוך הוא בנה סדר של חוקים, וכל אחד, על פי חוקי המחוקק, כך הוא מחליט, אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שידונו, שלא יהיה בלגן, לכל דבר יהיה דין ומשפט, מי שעושה כך יהיה כך, מי שעושה כך יהיה כך, יהיה סדר, העולם לא יהיה כמרקחה, לא יהיה כבלגן. לכן אומר הספר אוזניים לתורה, הייתי אומר שרק מה שנאמר בדינים, שאומות העולם הם דנים, הייתי אומר אולי חס וחלילה גם מערכת המשפט של עם ישראל, גם היא בנויה על פי חכמיה ושופטיה, הם קבעו, אומרת התורה, לא ולא, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם,
כמו ששמעת, אנוכי השם אלוקיך, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, שמעת מפי הבורא, אותו דבר גם המשפטים כאן, דינים של ארבעת השומרים, והדינים של דיני שור ובור ומווה ועבר, כל הדינים שיש כאן בפרשה שלנו, הכל נאמר בסיני, לא חכמים קבוע, כל דעת עליונה של הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, ולכן דווקא בפרשה הזאת, פרשת משפטים, כתבה התורה את דבר החיבור לומר לך מה אלה מסיני, אף אלה מסיני, שמה תחשוב אולי הקדוש ברוך הוא נתן סמכות לשופטים לקבוע את דיני המשפט, לא, ואלה המשפטים, הכל נאמר בסיני מפי הבורא יתברך שמו. כך כותב הספר אוזניים לתורה בתירוצו הראשון. בתירוצו השני כותב האוזניים לתורה, שיות בפרשה הקודמת, פרשת יתרו, מסתיימת התורה בענייני בניית מזבח. אומרת התורה בסוף פרשת יתרו, מזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה אתם גזית. אומר הספר אוזניים לתורה, לבנות מזבח זה לא עלות יקרה. למה? זה נעשה מאבנים. האבנים יש בכל מקום. בכל מקום שאתה הולך יש אבנים. לבנים צריך לייצר אותם. אבל אבנים זה דבר שמסתובב בכל מקום ומקום. אז אמת זה דבר קל להשגה. ועומד זה פרשת שבוע הבא, אומרת התורה, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב, הכסף ונחושת. כאן התורה כבר מצווה אותך להבין דברים יקרי ערך לעשיית המשכן. באה התורה ואומרת לך, תדע לך שכשה הולך בעזרת השם בשבוע הבא להביא תרומות למלאכת המשכן, זהב, הכסף ונחושת, אתה לא תביא זהב, הכסף ונחושת, רק אם זה עבר את הבקרה של פרשת משפטים. רק מה שעבר את המסננת של פרשת משפטים, שכסף לא גנוב ולא גזול, והכסף נקי ואין לו שום בעיה, כסף שהוא נקי מכל חשש, רק את זה תביא לתרומות המשכן. לכן, היות ובפרשת יתרו התורה מדברת על מה? על מיית מזבח, והתורה מדברת איתנו, שאתה רוצה לבנות מזבח, מזבח אדמה תעשה לי, וזבחת עליו, ומזבח אבנים תעשה לי, לא תבנה אתם גזית, אומר מה? אומר האוזניים לתורה, חול באבנים יש בכל מקום, לא צריך לגנוב את זה. למה? בכל מקום יש חול ואבנים. זה לא לבנים שאתה צריך לייצר, לבנים של איתום. אבנים, אבנים זה פשוטות, אבנים נמצאים בכל מקום. אז זה אף אחד לא גונה ואף אחד לא גוזל, כי זה זמין בכל מקום ומקום, אז אין עם זה בעיה. אז הייתי אומר, הנה כאן לא גונבים, אבל בעזרת השם בשבוע הבא, התורה מצווה אותך להביא זהב, הכסף ונחושת, דברים יקרי ערך. אומרת התורה, אל תביא לי תרומות יקרי ערך, רק אם זה נקי, בלי שום חשש. כמו שמזבח אבנים תעשה לי, וזה אין שום חשש שאתה גונב את האבנים, ומזבח אדמה תעשה לי, אין שום חשש שתגנוב את האדמה, אותו דבר זהב, הכסף ונחושת, חלת וארגמן, תביא תרומות למלאכת המשכן, בלי שום חשש. כך מביא הספר אוזניים לתורה, שני תירוצים, למה נאמר ואלה דווקא כאן בפרשה. אנחנו היום היינו רוצים ברשותכם לעמוד על פסוק אחד בפרשה, שני פסוקים בפרשה, שנמצאים בסיום פרשת משפטים. אחרי שהתורה מסיימת את פרשת משפטים, עוסקת התורה בסיום מעמד הר סיני. בפרשה, פרק כ"ד, מתחלק לשניים. קטע ראשון לפני מעמד הר סיני, וקטע שני אחרי מעמד הר סיני. יש כאן חלוקה של שני קטעים בפרק האחרון שמופיע בפרשת השבוע. ואל משה אמר, עלה אליי אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, והשתרוויתם מרחוק. זה לפני מעמד הר סיני. בלי להיכנס באיזה יום זה היה, מתי זה היה, הכל ורשי, הכל תבדקו, הכל נמצא. ומשה רבינו קורא ברית ולוקח דם וחוצה אותו לשניים, ומזה על המזבח ומזה על עם ישראל, כל זה דיברנו בשנים עברו. אומרת התורה, ויעל משה ואהרון, נדב ואביהו, ושבעים מזקני ישראל, ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, וכעצם השמיים לתואר. ולטילי ישראל לא שלח ידו, אומרת התורה, ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו. בעצם אומר רש"י במקום, היו מסתכלים בו בלב גס, מתוך אכילה ושתייה, והיה ראוי להשתלח בהם, אומר רש"י. למה היה ראוי להשתלח בהם? בגלל שהם הסתכלו בשכינה, הקדוש ברוך הוא לא הניש אותם. למה הקדוש ברוך הוא לא הניש אותם? הוא חיכה לנדב ואביהו, חיכה עד מתי? עד ראש חודש ניסן שבו נחנך המשכן, ואת השבעים זקנים במתאוננים, במתאהבים, שם מתו השבעים זקנים, כמו שמובא בחז"ל. יפה מאוד, עד כאן הדברים של רש"י והפסוקים ששייכים לפני מעמד הר סיני. הפסוק הבא, פסוק י"ב, מדבר על מה שקרה אחרי מעמד הר סיני. ויאמר השם אל משה, עלה אליי ההרה. נגמר המעמד, כל אחד חזר הביתה, כל אחד חזר למקומו, לאוהלו, וקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, אתה עולה בחזרה למעלה.
עלה אליי ההרה ואהיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה והמצווה אשר כתבתי לאור אותם. אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עד עכשיו עמדתי את מעמד הר סיני, אמרתי עשרת הדיברות, לא נתתי לכם משהו כתוב, כולם שמעו וכל העם רואים את הקולות, וכל העם שמעו את עשרת הדיברות, וראו, וכל העם רואים את הקולות, היה אפשר לראות את האותיות, דברים רוחניים היו שם, וכמובן, עכשיו הקדוש ברוך אומר, אני הולך לתת לך את זה בלוחות, נפלא ביותר. הלוחות הם לוחות אבן, ושם היה כתוב על הלוחות האלה את עשרת הדיברות במלואם. לא כמו שכתוב כאן על אהרון, אנוכי השם, לא יהיה לך, לא תגנוב, לא תרצח. היה כתוב מלא, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, גם עלו מלא. הבאנו את זה לפני שנה או שנתיים, אני כבר לא זוכר, מה שכותב המבית בספרו בית אלוקים, שהצד שבו כתוב את הדיברות שבין אדם למקום, יש בו 533 אותיות. והצד השני יש בו 87 אותיות, ביחד יש בכל עשרת הדיברות 620 אותיות. זה הסך הכולל של כולם. ואומר הבבית, חייב להיות שהאותיות שבצד השני, של בן אדם לחברו, היו אותיות בולטות יותר, היו גדולות יותר. למה? שם יש 533 אותיות, פה יש 87 אותיות, אז זה לא פרופורציונלי. אז כאן זה היה כתוב גדול, לא תרצח, לא תנף, לא תגנוב, שם היה כתוב הכל בגדול. אלה הדברים שהבאנו לפני שנים בשם ספר מבית בספרו בית אלוקים. אומר רש"י במקום, תדע לך שבעשרת הדיברות כלולים כל התרי"ג מצוות. כל התרי"ג מצוות כלולים שם. ורבנו סעדיה הלך וכתב את עשרת הדיברות וקישר לעשרת הדיברות את כל הדיברות שקשורות. איזה מהמצוות קשורים לאנוכי השם אלוקיך, ואיזה מהדיברות קשורים ללא תרצח, ואיזה המעבירות קשורים ללא תינה, ואיזה מעבירות קשורים ללשמור את יום השבת. הוא הלך וחיבר לנו את כל הדיברות כולם, שיהיה כולם מסודרים, כל אחד ואחד, למה הוא שייך. זה לא דומה לאזהרות שאומרים בני עדות המזרח בחג השבועות. א' כל זה אזהרות שכתב אותם רבי שלמה אבן גבירול. הוא כתב את הפיוט הזה, אזהרות, ספרדים אומרים את זה בחג השבועות, אחר הצהריים אני חושב. אומרים אזהרות, זה חלק נפרד, זה רבי שלמה אבן גבירול, הוא תיקן את זה. אנחנו מדברים עכשיו על מה שכתב רבנו סעדיה. הוא חיבר את עשרת הדיברות וצירף לכל אחד מהם, צירף את כל אחד מהמצוות השייכים לו, ואומר רש"י במקום, דע לך שכל עשרת הדיברות כוללות את כל התרי"ג מצוות. כך הפסוק הראשון. הפסוק הבא, ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוקים. ולזקנים אמר, שבו לנו בזה עד אשר נשוב עליכם, והנה אהרון וחור עמכם, מי בעל דברים ייגש עליהם. אלה הפסוקים שאנחנו רוצים בעזרת השם לעסוק בהם היום. אומר רש"י, אני עובר לפסוק השני. ולזקנים אמר, בצאתו מן המחנה, שמשה רבנו יצא מן המחנה בדרכו להר סיני, הוא אמר לזקנים, רבותיי, שבו לנו בזה. מה זה בזה? והתעכבו כאן עם שאר העם במחנה. למה? אומר רש"י, להיות נכונים לשפוט כל איש וריבו. משה רבינו אומר ל-70 הזקנים, אתם נשארים פה ביחד עם כולם, ואתם נשארים פה עד מתי שאנחנו חוזרים. אני חוזר לפסוק הקודם. ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוקים. אומר רש"י במקום, לא ידעתי מה טיבו של יהושע כאן. אני לא יודע מה מחפש יהושע בן נון ביחד איתם. לא יודע בשביל מה הוא בא. הוא לא עולה להר. אז בשביל מה הוא בא? יכל להישאר עם הזקנים במחנה. משה רבינו יודע את הדרך להר סיני, מה הוא צריך לבוא איתו ביחד? אומר רש"י ואומר אני רוצה להגיד לך פשט, מה פתאום הוא הלך איתו? שהיה התלמיד מלווה לרב עד מקום הגבלת תחומי ההר. אתה יודע למה הוא הלך? כי התלמיד מלווה את הרב שלו, אז לכן הוא הלך איתו. יהושע משרתו, כך כתוב בפסוק, הוא היה המשרת שלו, לכן הוא הלך איתו. נפלא. שאינו רשאי ללך משם והלאה, הוא ליווה אותו עד ההר ושם הוא נשאר. ומשם, אומר רש"י, ויעל משה לבדו אל הר אלוקים. משה רבינו עלה לבד להר סיני. ויהושע נטע שם אוהלו, ונתעכב שם כל 40 יום. שכן מצינו, כשירד משה, כתוב בתורה בפרשת כי תישא, משה רבינו שומע קולות מן המחנה. הוא שואל את יהושע, מה זה הקולות האלה? וישמע יהושע את כל העם ברעו. למדנו שלא היה יהושע עמהם. יהושע לא ידע מה הולך בתוך המחנה. למה הוא לא ידע בתוך המחנה? כי הוא התעכב שם 40 יום. יפה מאוד. יהושע נשאר שם בהר סיני למרגלות הר סיני במשך 40 יום. מה הוא עשה שם 40 יום? למה הוא נשאר שם? אם כדי ללוות, כמו שרש"י אומר בהתחלה, ילווה אותו, גמרת את הליווי, משה עלה, יחזור בחזרה למחנה, יישב שם במחנה
39 ימים, ויחזור בחזרה. למה צריך לשבת שם מחוץ למחנה, לשבת בבידוד? מה קרה? גם ביטלו את הבידוד בכלל. נו, אז לא מבין, למה צריך להיות בבידוד? שיחכה שם, יבוא בחזרה למחנה, ושלום על ישראל. נו, לא מבין, הוא רוצה לשבת לבד, ולהיות שם בצמוד להר. למה להיות צמוד להר? 40 יום, מה קרה? תחזור למחנה. טוב. מה? 40 יום, הקדוש ברוך הוא אמר, עלה אלה 40 יום, רשי הקדוש, אני מכיר לך רשי הקדוש, שמעתיק את דברי חז"ל. ויאמר השם אל משה לאחר מתן תורה, עלה אלה ההרה ויהיה שם 40 יום. נאמר לו, אתה עולה למעלה ל-40 יום. ודאי שהוא ידע לכמה זמן הוא עולה. הוא עולה ל-40 יום, יפה, ניתנה תורה ל-40 יום, זה המספר, משה רבינו ידע שעולה ל-40 יום. נו, נשאל את השאלה, אם הוא יודע שעולה ל-40 יום, אז מה לחכות לו? תחזור בחזרה למחנה, תשב עם הזקנים, למה להיות לבד? למה להיות שם לבד 39 יום? עד הרבה, תהיה שם 39 ימים, אחרי זה תחזור, תחכה למשה רבינו לפני שהוא נוחת, ושלום על ישראל. מה הטעם לחכות שם 40 יום? טוב, זה ודאי דברים שצריכים לבאר אותם, ונראה בעזרת השם כמה נספיק היום. החידוש הראשון שאני רוצה לומר לכם, דבר ראשון, האם יהושע בן נון היה חלק מהזקנים, או שיהושע בן נון היה בנפרד? יש כאן 70 זקנים, יש יהושע בן נון, יש נדב ואביהו, יש אלעזר ואיתמר. האם יהושע הוא חלק מה-70 זקנים, או יהושע הוא מה שנפרד, לא שייך בכלל ל-70 זקנים? עד הרמב"ן שבפרשת השבוע הייתי בטוח ב-100% שליהושע אין שום קשר ל-70 זקנים. אין שום קשר. ולמה אין לו שום קשר? מסיבה פשוטה. כי ה-70 זקנים כולם מתו. מתו כולם במתאוננים, במתאהבים. נו, אז יהושע לא נפטר. יהושע נשאר חי, הכניס את עם ישראל לארץ ישראל. אם נגזר על הזקנים שימותו, אז גם הוא צריך להיות בתוכו. למה הוא צריך נגזר עליהם שימותו? אומר כאן רשי, בתחילת הפרק, מה אומר רשי? ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו, והיות והם חזו את האלוקים ויאכלו וישתו, נגזר עליהם מיתה. אז נדב ואביהו מתו מתי? בשנה השנייה, מתי שבנו את המשכן. והזקנים מתו במתאוננים. יהושע לא קרא לו שום דבר. אני רוצה לומר לכם חידוש גדול שכותב הטור. הטור. אומר לי שגם מושב זקנים כותב את זה, מושב זקנים בעלי התוספות, אומרים יסוד הזדויון. הוא שואל הטור בפרשת השבוע שלנו, ואל משה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל. שואל הטור, ולמה לא הזמין את אלעזר ואיתמר? יש 72 כרטיסים, עולים למי עולה? ואל משה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, זה בנפרד, נדב ואביהו ושבעים מזקני ישראל, 74 כרטיסים. אז יש 76 כרטיסים. יעלו גם אלעזר ואיתמר, למה להפריד בין אחים? יש לך שני אחים שעולים נדב ואביהו, תקרא גם לאלעזר ואיתמר, 4 בני אהרון. יפה מאוד. ואם תאמר, אומר הטור, שמא תאמר אולי הזקנים יותר חשובים מאלעזר ואיתמר. נדב ואביהו יותר חשובים, למה? כי אמרו, מתי ימותו שני זקנים הללו, ואני ואתה ננהיג את עם ישראל. נדב ואביהו, אין לנו מושג מה זה בכלל נדב ואביהו, בהקריבה מסרה לפני השם. הזוהר הקדוש כותב, רק שנדע את זה, הזוהר הקדוש כותב שאין מושג של אבלות יותר מאשר שנה אחת. כולנו יודעים, חכמה ליתן, אדם מאבד את אביו ואת אמו, כמה זמן? מקסימום שנה אחת, זה הזמן שיש לו להתאבל. אחרי שנה, אין, איבד אח 30 יום. העניין הזה של אבלות שנה אחת זה המקסימום. רק שני מקומות אנחנו מתאבלים עד עצם היום הזה. אתה יודע מה אנחנו מתאבלים עד עצם היום הזה? על נדב ואביו ועל תלמידי רבי עקיבא. אלה השתיים שאנחנו מתאבלים עד עצם היום הזה. למה? אומר הזוהר, הבטחה של הזוהר, בפרשת אחרי מות, כל מי שמוריד דמעות ביום הכיפורים, בשעה שקוראים בתורה על פטירת נדב ואביהו, מבטיח לו הזוהר, הבטחה בזוהר, שלא ימותו בניו על פניו בחייו. הבטחה של הזוהר. רבותיי, איפה מוצאים הבטחה כזאת בזוהר הקדוש? בחלק מהמחזורים זה מופיע, לפני קריאת התורה, ביום הכיפורים, כתוב, כל מן דאושי דימין, כל מי שמוריד דמעות, בשעת קריאת התורה, מובטח לו שלא ימותו בניו על פניו בחייו. רבותיי, עד היום אנחנו מתאבלים. אומרים המפרשים שם בזוהר, פשוט מאוד. אילו נדב ואביהו היו ממנהיגים את עם ישראל אחרי משה ואהרון, אנחנו היינו לא נראים היום כמו שאנחנו נראים. היינו מדרגה אחרת לגמרי. וזאת הסיבה שאנחנו גם מתאבלים על תלמידי רבי עקיבא. למה? מתו! אז מה אתה מתאבל? הגיע הזמנם למות ומתו. אתה יודע על מה אתה מתאבל? אם היה לנו עוד 24,000 תנאים שהיו נותנים לנו תורה בעם ישראל, אנחנו נראים לגמרי אחרת. היה לנו ש"ס לא שנגמר ב7 שנים, אלא ש"ס שנגמר ב70 שנה.
למה? כי כל אחד מהתלמידים ידע את הדרשות של רבי עקיבא על כל קוץ וקוץ וכל תג ותג. אין לנו אותם, אנחנו מתאבלים על עצם היום הזה. נדב ואביהו, אין ספק שצריכים להיות שם. נדב ואביהו היו אנשים שהיו מועמדים להחליף את משה ואהרון, לא סתם הם אמרו, מתי ימותו שתי זקנים הללו ואני ואתה נני. נדב ואביהו היו בטוחים שמתקרבים אל הקדוש ברוך הוא לראות אותו. בקרבתם לפני השם בימותו. תקראו מה כותב אור החיים הקדוש על המעשה הזה של נדב ואביהו. אין לנו מושג בכלל מה זה נדב ואביהו. שואל הספר טור על התורה, אומר, אני לא מבין, אז למה לא הזמינו גם את אלעזר ואיתמר? ושמה תאמר, אומר הטור, שמה תאמר שהזקנים היו יותר חשובים מאלעזר ואיתמר, לכן לא הזמינו אותם. אומר, זה לא יכול להיות. למה? כי הגמור בעיר ובין דף נון דלת אומרת, שמה הסדר משנה כיצד, איך היו מלמדים את התורה? משה לימד את אהרון. ברגע שאהרון גמר ללמוד, הכניסו את אלעזר ואיתמר. הכניסו אלעזר ואיתמר, לימדו אותם. אחרי שהם גמרו ללמוד, הכניסו את הזקנים. גמרו את הזקנים, לימדו את עם ישראל. הוא אומר, אם אתה אומר שהזקנים יותר חשובים מאלעזר ואיתמר, אז קודם כל היו נכנסים הזקנים, ואחרי זה אלעזר ואיתמר. אם אתה רואה שמה, שהזמינו קודם את אלעזר ואיתמר, סימן שהם יותר חשובים. שואל הטור, למה לא הזמינו אותם? נפלא ביותר. אומר הטור, תשובה, רבותיי, פחד אלוקים. לפי שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא. שכל מי שעלה להר יתבונן בו, שנאמר ויחזו את האלוקים ויאכלו וישתו, והם ימותו. לא רצה הקדוש ברוך הוא שכל בני אהרון ימותו. כי אם היו עולים גם אלעזר ואיתמר, גם הם היו מסתכלים בשכינה. אם היו מסתכלים בשכינה, גם הם היו מתים. ומה היה קורה אם היו מתים? אין לאהרון יותר ילדים. כל בני אהרון היו מתים. הקדוש ברוך הוא חס עליו ורצה להשאיר את הכהונה, לכן מה עשה? הזמין רק את נדב ואביהו, כדי שאלעזר ואיתמר יישארו כאן. רבותיי, למדנו מכאן, שכל מי שהיה בהר מהזקנים, היה חייב מיטה. הקדוש ברוך הוא גלוי וידוע לפניו. אם אתה אומר שיהושע מכלל הזקנים, אז מה? הוא היה צריך למות, הוא לא מת. ברוך השם, נשאר חי, הכניס את עם ישראל לארץ ישראל, הנחיל עם את הארץ. ואל תביא לי ראיה מהמשנה באבות, שהמשנה באבות אומרת, משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע ויהושע, לזקנים, אז אתה רואה מפורש שהוא לא קשור לזקנים. למה? כי יהושע, אל תביא לראיה. כי הזקנים שיהושע מסר להם, זה הזקנים שבאו אחרי הזקנים שיצאו ממצרים. למה? כי כולם מתו במתאבים, והקדוש ברוך אומר למשה רבינו, אספה לי 70 מ-70 מזקני ישראל, אשר ידעת כי עם זקני עם ושוטרה בפרשת בעלותך, שם יש מינוי חדש של זקנים. אז זה הזקנים האלה שיהושע מסר להם. זה לא קשור לזקנים הראשונים שמתו. לכאורה אין קשר בין יהושע לבין הזקנים. אבל מה אני יכול לעשות? שגם הרמב"ן וגם רבינו בחיי אומרים חד משמעי שיהושע בן נון היה אחד מ-70 זקנים. כך הם אומרים שניהם. נקרא את דברי הרמב"ן, רבינו בחיי כמעט אותה מילים. אומר הרמב"ן, ועל דעתי היה יהושע בכלל 70 זקנים. יהושע אחד מתוך ה-70 זקנים. כי אין בישראל 70 זקנים ראויים לקרבה אל אלוקים יותר ממנו. הכי בכיר שהיה ב-70 הזקנים, היה יהושע בן נון. וכאשר פירש משה רבינו מהם, היה מלווה את רבו עד הגבול. משה רבינו פרש, עלה להר, ליווה אותו יהושע עד הגבול שמותר לו לעלות. ואל תקשה עליי ממאמר רבותינו בעונש הזקנים בתברה. נשאל אותי שאלה, אומר הרמב"ן, למה הוא לא מת בתברה? אם אתה אומר שהיה ב-70 הזקנים, היה צריך למות בתברה כמו כל הזקנים. אומר הרמב"ן, אל תשאל אותי משם. למה? לפי שהיה ראוי יהושע למראות אלוקים ולכל נבואה. יהושע יכל לראות את הקדוש ברוך הוא. יהושע היה במדרגה כזאת שיכל לראות, לכן לא קרה לו כלום. עד כאן דברי הרמב"ן, וכנ"ל גם רבינו בחיי. טוב, למדנו מכאן שהרמב"ן סובר שיהושע הוא מתחת מתוך הזקנים, רק יהושע מעמד אחר, ראוי לכל נבואה או לכל מעלה, הוא היה במעלה מרוממת יותר מכל הזקנים האחרים. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללמוד דבר נפלא. בא עמק דבר הנציב ואומר לנו, רבותיי, שלא תעלה לרגע מחשבה במוכחה, שיהושע אמר, אם משה רבינו הולך, אני אלווה אותו. למה? משה רבינו הולך, אני אלווה אותו. למה? כי רש"י אומר, אומר אני שמה? שיהושע אמר, הרב הולך, אני הולך אחריו. אם זאת היה, אם זה היה הסיבה, בתום הליווי, הוא היה צריך לחזור בחזרה למחנה. הוא לא היה נשאר שם עוד 40 יום. זה שהוא נשאר שם עוד 40 יום, יש סיבה למה הוא נשאר. יש סיבה למה הוא נשאר, והסיבה שהוא נשאר, כי כך הקדוש ברוך הוא רצה. למה? כי משה רבינו אומר העמק דבר, לא היה לוקח אותו.
אלמלא שהקדוש ברוך הוא אמר לקחת אותו, ויהושע לא היה ממתין שם 40 יום, אלמלא שהקדוש ברוך הוא היה אומר לו להמתין שם 40 יום. זה מה שכתוב. למרות שהשחל לתורה כותב אותו דבר, שיהושע הלך כדי ללוות אותו, כי אסור לתלמיד חכם להלך יחידי, אם ילך יחידי, יכל משה רבינו לקחת את אהרון. אהרון אחי, בוא תלווה אותי ותחזור בחזרה. הוא לקח את יהושע. למה הוא לקח את יהושע? כי יהושע, הקדוש ברוך הוא אמר לו, כך אומר העמק דבר, אמר לו, אתה לוקח את יהושע, והוא נשאר איתך 40 יום. עד כאן הדברים. רבותיי, כל אחד מבין שצריך להבין מה מונח כאן, בלקיחה הזאת של יהושע והמתנה שהוא ממתין לו שם 40 יום. יש לזה כמה מהלכים, היום נאמר חלק מהם, ובעזרת השם עוד חזון למועד נראה עוד כמה מהלכים. מה שנוגע אלינו אני רוצה ברשותכם להוכיח פסוק אחד בפרשה. אומרת התורה, ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, עד אשר נשוב עליכם. מה זה אל הזקנים אמר, שבו לנו בזה? למי זה לנו? מי זה לנו? שבו לי בזה. מה זה לנו? משה רבינו מה עושה? מצרף כאן אותו ואת יהושע. כך אומר החזקוני. לנו, לי וליהושע. עד אשר נשוב עליכם. אם משה רבינו אמור להישאר שם לבד, מה צריך להיות כתוב? עד אשר אשוב, נכון? אתה רואה חנות סגורה וכתוב עליה תכף? אשוב, לא אומר נשוב. אשוב לבד. יפה מאוד. אם אתה רואה כתוב כאן עד אשר נשוב, סימן שמה? סימן שמי חוזר? הוא ויהושע. זאת אומרת שמשה רבינו מודיע להם, רבותיי, שלא תתקשרו למשטרה לחפש אותו בתור נהדר, הוא נמצא למרגלות ההר, וההוראה שלי שהוא נשאר שם 40 יום, הוא לא חוזר למחנה. אנחנו נחזור ביחד, ביחד אנחנו יודעים, עד אשר נשוב, אנחנו חוזרים ביחד. שבו לנו בזה, ביחד, אנחנו הולכים שנינו ביחד. הוא אומר הנתיב, יהושע לא היה הולך בלי ההוראה של הקדוש ברוך הוא, משה רבינו לא היה לוקח אותו בלי הוראה של הקדוש ברוך הוא. זה לא כמו אצל אברהם, אבינו, מה כתוב אצל אברהם? וילך איתו לוט. לא כתוב שהוא לקח איתו. מה כתוב בפסוק? וילך איתו לוט. מה זה וילך איתו? אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא לא אמר לאברהם אבינו לקחת אותו. אלא מה? לוט עלה על העגלה. אומרים המפרשים, למה הוא עלה על העגלה? אמר לוט. אברהם בן 75 שנה, זקן, אין לו ילדים, תמיד טוב להיות ליד מישהו שאין לו ילדים לפני שהוא סוגר עיניים. אתה מחתים אותו על כרטיס ויזה משותפת, מה שנקרא, ועושה העברות ישירות, ברוך השם ויעבור, אתה מעביר את הכספים אחד לשני, וגם זה שהוא זקן, אתה מעביר את כל הנכסים במכה אחת, אתה לומד משפטים, ורוצה נוטריון, ועושה את העבודה ומשחרר אותו, הכל בסדר גמור. אברהם לא לקח את לוט כי הקדוש ברוך הוא אמר לו. כאן יהושע לקח אותו, משה רבינו לקח אותו, כי הקדוש ברוך הוא אמר לקחת אותו. והקדוש ברוך אמר למשה רבינו, הוא יושב שם 40 יום. והשאלה למה? למה לקחת אותו? קח אותו, תחזור בחזרה למחנה. למה הוא בכלל לקח אותו? למה לא את אהרון אחיו? למה לא מישהו אחר מהזקנים? למה דווקא נבחר יהושע? מאיפה אני יודע שהקדוש ברוך הוא היה מעוניין שיהושע יהיה שם? בגלל שיש גמרא. גמרא אומרת בפרשת, אומרת הגמרא על פרשת בשלח. לחם אבירים אכל איש, פסוק בתהילים מזמור עין חד. שואלת הגמרא, מה זה לחם אבירים אכל איש? אומרת הגמרא, אמר רבי עקיבא, לחם אבירים אכל איש, לחם שמלאכי השרת אוכלים אותו. מלאכי השרת אוכלים אותו. וכשנאמרו הדברים לפני רבי ישמעאל, אמר להם, צאו ואמרו לו לעקיבא, עקיבא, טעית, וכי מלאכי השרת אוכלים לחם? ולא נאמר בתורה שמשה רבינו היה בהר וישב עם השם 40 יום ו-40 לילה, לחם לא אכלתי ומים לא שתיתי. אתה רואה שמלאכים לא אוכלים? וחז"ל הקדושים אומרים שהמלאכים נמצאים למעלה לא אוכלים, אז משה רבינו היה למעלה, לא אכל. שהמלאכים ירדו למטה לביתו של אברהם אבינו ושם כן אוכלים, אז המלאכים אכלו. פירוש דבר שמה? הפירוש הזה שלמדת כאן את היסוד הנפלא הזה, שלמעלה מלאכים לא אוכלים, אז משה רבינו גם לא אכל. אז איך אתה אומר שמלאכים אוכלים? נו, אומר לו רבי ישמעאל, רבי עקיבא, מלאכים לא אוכלים. ומה אני מקיים לחם אבירים? אז למה קוראים לזה לחם אבירים? אומרת הגמרא, לחם שנבלע באיברים. הלחם הזה נבלע בתוך האיברים. למה? אין ממנו יציאות. הוא נבלע בתוכו ואין הפרשות מהגוף. זהו, איך זה נבלע? משהו רוחני, נבלע בתוכו. יפה מאוד. אומרים חז"ל, ומה אני מקיים כתוב בתורה, ויתת יהיה לך על הזניך. אומרת התורה, אם אתה צריך להתפנות, אתה צריך לחפור בור. אומרת התורה, מי שקנה אוכל מתגרים, אומרת הגמרא, הוא עבר שם תגרים שעברו ליד מחנה ישראל, מכרו בננות, אבוקדו,
כל מה שאתה רוצה, מחו, מזה אתה אוכל, מזה יש הפרשות. אבל ממן אין שום הפרשות. מי שאכל שלב היה הפרשות, אבל מי שאכל מן, לא היה לו שום הפרשות. כך אומרת הגמרא. תירות נוסף אומרת הגמרא, לחם אבירים אכל איש. זה יהושע בן נון, שירד לו מן כנגד כל ישראל. יהושע ממתין למרגלות ההר, יורד לו מן 40 יום, 600 אלף מנות. כנגד כל ישראל, שנאמר, לחם אבירים אכל איש ואין איש אלא יהושע, שנאמר, קח את יהושע איש אשר רוח בו. אומר רש"י שם במסכת יום דף ע"ו, זה יהושע שעלה עם משה עד תחומי ההר, שנאמר, ויקום משה ויהושע משרתו, ויעל משה אל הר האלוקים, והמתין לו יהושע שם כל 40 יום, שנאמר, וישמע יהושע את כל העם ברעו. למדנו שלא היה עמהם, ושם היה יורד לו מן כנגד כל ישראל. רבותיי, מה כתוב פה? יהושע הולך עם משה רבינו, משה רבינו עולה למעלה. משה רבינו לא לקח איתו אוכל, נכון? אם אתה יודע שאתה מסתלק ל-40 יום, אתה לוקח איתך אוכל, לא? משה רבינו יודע שבשמיים לא אוכלים, אין שם אוכל. אבל יהושע הולך, למה לא כתוב, ויקח איתו יהושע צידנית, ויקח איתו 40 קופסאות טונה, ו-30 קופסאות של פריחיות אורז, ויקח איתו ביצים קשות, וגם פסטרמה, וילך יהושע, משה רבנו, הולכים ל-40 יום. מה אתה עושה? אתה הולך 40 יום למדבר, אתה לא לוקח אותך במדבר, אין לך מה לאכול. היהושע צריך לקחת איתו טונה, ולקחת איתו, אני יודע מה, השימורים, והכל בסדר גמור. יהושע הולך לבד. מה זה? לכתך אחריי במדבר, בארץ לא סגורה, יהושע הולך. על מה אתה הולך? דון וורי, הכל בסדר גמור. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אוריד לך מן ליד הדלת. לא אומר לגולגולת, לא איש לפי אוכלו. אתה יודע כמה מן תקבל? 60 ריבו כנגד כל ישראל ירד לך מן. שואל הבן יהוידע, גמרא במסכת יומא, דף ע"ו, מה יש לעשות עם מן 60 ריבו? תגיד, מה יעשה? מה יעשה? מה, בשביל מה זה ירד? סתם? סתם הקדוש ברוך הוא הוריד מן כנגד 60 ריבו? מה התועלת שבדבר? תסביר לי, מה מונח כאן? שואל הבן יהוידע. חוץ מזה, כתוב בפסוק, שאדם אכל, איש לפי אוכלו לקטו. אז לא לכאן לקח מה שהוא אכל, לא אומר זה לגולגולת, מספיק. מה תעשה עם כל המן הזה? שואל הבן יהוידע. אומר, אני לא מבין. חוץ מזה, שואל הבן יהוידע. הרי כתוב שהצדיקים, המן ירד להם על פתח האוהל. רשעים היה חוץ למחנה. הצדיקים ליד האוהל. שואל הבן יהוידע, תגיד, איפה ליד האוהל של יהושע יש מקום לדחוף מן כנגד כל ישראל? מה, בשביל מה זה ירד שם? כך שואל הבן יהוידע, אין לי פשט בדבר הזה, אומר הבן יהוידע, אחרי זה הוא מסביר את זה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אם אתם רואים שהקדוש ברוך הוא שלח לו מן כנגד כל עם ישראל, סימן שמה? שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא ימתין שם. אם הוא לא רצה שימתין שם, יהושע היה מתייבש בלי אוכל. אלמלא שהקדוש ברוך הוא אמר ליהושע ומשה רבינו, קח אותו איתך, הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, קח אותו איתך ותביא איתך צידנית, ושיהיה שם ברוך השם כל האוכל 40 יום. לא, אמר לו שילך איתך, מה עם אוכל? אל תדאג, אני אביא לו דירקט, שום דבר, אביא לו שמן, יאכל כל הטעמים שבעולם, לא יחסר לו, 60 ריבו מנות יגיע לשם כנגד כל ישראל. מה זה? למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? א' כל ללמד אותך, שהקדוש ברוך הוא רצה שיהושע יהיה שם. אם הוא רצה שיהושע יהיה שם, אם אני רוצה להזמין מישהו אליי הביתה, דואג שיהיה לו מה לאכול. נכון? זה הדבר הטבעי. אם הקדוש ברוך הוא אומר לו, בבקשה, יהושע ממתין, הוא דואג גם שיהיה אוכל כנגד. כאן השאלה, למה צריך מזון כנגד 60 ריבו? אפשר לתת לו מנה אחת, שירד לו מנה, מקסימום מנה וחצי, אבל מה צריך לרדת פה? אוכל כנגד כל ישראל. טוב, כדי להבין את הדברים, אני רוצה ברשותכם להקריא שניים-שלושה מדרשים. במדרש ילקוט שמעוני בפרשת השבוע שלנו, שואל הילקוט שמעוני, למה נאמר שבו לנו בזה? מצאנו שאברהם אבינו, שהלך לעקידה, פרשת וירא, אומר אברהם אבינו לישמעאל ואליעזר, שבו לכם פה עם החמור. הוא לא אומר שבו לנו פה עם החמור, שבו לכם עם החמור. למה כאן אומר משה רבינו שבו לנו בזה? אברהם אבינו אמר שבו לכם, מה זה שבו לנו? אומר המדרש ילקוט שמעוני תשובה ראשונה, אומר המדרש, לפי שאלה הזקנים היו צדיקים, ושם ישמעאל ואליעזר היו אנשים פשוטים, ולכן הוא אמר, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. זה מה שאמר להם, לכן אמר שבו לכם ולא לנו. תירוץ נוסף אומר המדרש, למה אמר שבו לנו בזה? אומר המדרש ילקוט שמעוני, אמר להם מוישה רבינו, לנו אתם יושבים, לא לכם, שבו לנו בזה. אתם עכשיו יושבים בשבילנו,
מה זה לנו? למי לנו? לי וליהושע. למה? דעו לכם לאיזה מקום אנו הולכים. למקום צרפים וחיות ומלאכים. אומר משה רבינו לזקנים לפני שהוא יוצא. בקשו עלינו רחמים שנעלה לשלום ונחזור לשלום. משה רבינו פונה למלאכים למטה. אני עולה למעלה, בבקשה ממכם. תתפללו עליי שאני אעלה לשלום ואני אחזור לשלום. יפה מאוד. אומר המדרש ועלו דבורים קל וחומר, אומר המדרש, ומה עם משה שנאמר לו עלה אליי? קדוש ברוך הוא הזמין אותו, הזמין אותו. אמר בבקשה תעלה. משה רבינו מפחד, היה מפחד, וכן יעקב. קדוש ברוך אומר לו, אל תפחד, אני הולך איתך, אני יורד איתך, אין לך מה לפחד. שוב אל ארץ אבותיך, אין לך מה לפחד. אומרת התורה, ויירא יעקב מאוד, ויצר לו, מה אתה מפחד? קדוש ברוך אמר לך לשוב. אומר המדרש, קל וחומר, אם משה רבינו שקיבל הזמנה מפחד, אנחנו שלא קיבלנו הזמנה לשום מקום, ודאי שצריכים לפחד. על אחת כמה וכמה שנבקש רחמים, מת הבורא יתברך שמו, שירחם עלינו ויבדה אותנו מכל צרה. כך אומר הילקוט שימוני. רבותיי, אני מקריא לכם עוד קטע מתוך מדרש הגדול. ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, אשריהם לצדיקים שאין מחזיקים טובה לעצמם. בואו ראה, אף על פי שנתן הקדוש ברוך הוא למשה רשות להיכנס ממחיצה שלו במעלה. הקדוש ברוך הוא נתן לו למעלה, ואלה הוא למעלה ממלאכי השרת. התחיל משה מרטיט ומזדעזע. משה פחד פחד מוות, ואומר לזקנים, בקשו עליי רחמים. שכן הוא אומר ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, אמר להם, בבקשה ממכם, שבו עליי בתענית במקום הזה. בבקשה, תטענו עכשיו 40 יום עד שאני חוזר. משה רבינו מבקש מהזקנים, תתפללו עליי ותהיו בתענית 40 יום עד שאני חוזר. אומרים חז"ל, אמר להם משה, ראו לפני מי אנחנו נכנסים, ולמקום מי אנחנו נכנסים, למקום חיות ושרפים וגדודי אש. אין אנו יודעים מה יהיה בסופנו. בקשו עלינו רחמים, שניכנס לשלום ונצא לשלום. שמעתם? מוישה רבינו מקבל הזמנה. תאר לעצמך, אתה מגיע הזמנה, לא יודע מישהו. קדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא מזמין אותך. משה רבינו מפחד, לא יודע מה יהיה. רבותיי, אלה הדברים. אני רק רוצה לצרף לזה דבר מעניין מאוד. הספר אוזניים לתורה באחד המקומות אומר דבר נפלא. הוא אומר, משה אף פעם לא ביקש, אף פעם לא ביקש שיתפללו עליו. משה רבינו כל הזמן מתפלל על עם ישראל, הוא אף פעם לא ביקש. פעם ראשונה שמשה רבינו פולה לזקנים לעיני כל ישראל. והוא מבקש מבקשה, אני עולה ל-40 יום, בבקשה תתפללו עליי. שואל האוזניים לתורה, מה קרה? מה משה רבינו מפחד כל כך? אומר האוזניים לתורה, משה רבינו למטה לא מפחד. שהוא עולה למעלה למקום חיות שרפים ואופנים, גם משה רבינו מפחד. גם משה רבינו עם הזמנה של הקדוש ברוך הוא מפחד. ובהגבלה, כל אדם שמסתלק לבית עולמו מקבל הזמנה מהקדוש ברוך הוא. נכון? אדם לא בא לבד. מזמינים אותו לבוא למעלה. אומר הספר אוזניים לתורה, כשאתה למטה, אתה רגוע. אני מקיים את כל המצוות, אני עושה מה שצריך, הכל בסדר גמור. כשאתה עולה למעלה, למקום שרפים, אופנים וחיות, גם אדם המושלם ביותר, דוגמת משה רבינו, צריך סייעתא דשמיא של תפילה ותענית. ללמד אותנו מה זה דין בפמליה של מעלה. כך אומר הספר אוזניים לתורה. רבותיי, אני שמעתי פעם מהגאון רב דן סגל, שליטה, אחרי זה ראיתי את זה בפנים. כותב הספר אלשך הקדוש במגילת אסתר, שאדם נותן מחצית השקל, בעזרת השם עוד חודש וחצי, מחצית השקל, אצל התפרדים צריך לפתוח כבר תוכנית חיסכון. זה 40-50 שקל, אני חושב, לא משהו כזה. אצל אשכנזים זה רק חצי שקל. נו, אז אפשר לעמוד בזה בלי משכנתה. צריך לתת מחצית השקל. כותב אלשך, אתה נותן מחצית השקל, יאמר, מחצית שקל זו שאני נותן לעילוי נשמת משה רבינו עליו השלום. שמעתם? משה רבינו צריך את החצי שקל שלך. משה רבינו צריך את ה-50 שקל שלך. משה רבינו כבר 3,000 שנה לא פה. יושב למעלה פמליה של מעלה אצל הקדוש ברוך הוא. מה אתה? הוא צריך משהו מאיתנו? אומר הרב דן סגל על פי אלשך הזה, ללמד אותך שגם משה רבינו צריך את ה-50 שקל שלך ואת החצי שקל שלך. אחרי שמשה רבינו נמצא למעלה כבר כל כך הרבה שנים, וכל מה שאנחנו לומדים תורה זה שלו,
הוא עדיין צריך את הזכויות האלה. כי לזכויות הרכוניות אין שום שיעור ושום גבול. שמעתי פעם מהרב שטיימן, זכר צדיק לברכה, שאמר מישהו אחרי זה, אמר לי שזה כתוב בנועם מלימלך. אני לא בדקתי, אבל כך הוא אמר. אדם הולך לבית הקברות, להורים שלו, שיאמר, אני נותן עכשיו פרוטה לצדקה, לילו נשמת מי, שילך להורים שלי ויגיד להם שבאתי לקבר. אמר רב שטיימן, כך הוא אומר, כתוב בנועם מלימלך, מישהו אמר לו שהוא ראה את זה בפנים. הוא אומר, אין לך מושג כמה נשמות רצות להורים שלך להגיד, הבן שלכם הגיע. למה? בשביל חצי שקל. אין לך מושג מה זה שקל אחד של צדקה שנותן כאן בעולם הזה, לילו נשמת נפטר. על אחת כמה וכמה שאתה עוד נכנף שאתה נכנס לבית קברות, הוא אומר, אני נותן צדקה, לילו נשמת אבי, לילו נשמת אמי, אתה אומר את זה עכשיו בפה שלך. והלך לפניך צדקיך, רצים כולם להגיד להם, נתנו צדקה לילו נשמתכם. כמה זכויות יש ממצווה אחת של צדקה שאנחנו עושים כאן, לילו נשמת ההורים שלנו. למדנו מכאן יסוד גדול בדברי רבותינו. הוא אומר הספר אוזניים לתורה, כאן משה רבינו הפעם לא ביקש, שואלים למעלה, משה רבינו מתחנן, בבקשה תתפללו עליי, שאני אעלה לשלום ואני אצא לשלום. עד כאן הדברים. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רק רוצה לשאול שאלה. ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, תתפללו עליי? שואל הספר שערי אורה, זאת הסיבה שהזקנים נשארו? כי משה רבינו אמר להתפלל? אתה יודע למה הזקנים נשארו? אני אגיד לך למה הזקנים נשארו. כי בפרשת שמות, כשמשה רבינו עשה את כל האותות בפני הזקנים, והזקנים האמינו, אומרת התורה. אומרת התורה בפרשת שמות, לך ואספת את זקני ישראל, ואמרת להם, השם אלוקי אבותיכם נראה אליי, אלוקי אברהם, יצחק ויעקב, למור, פקוד פקדתי אתכם ותעשו לכם במצרים. פסוק י' א', אומרת התורה, ושמעו לקוליך, ובאת אתה וזקני ישראל אל מלך מצרים, ואמרתם אליו, השם אלוקי העבריים נקרא עלינו, ואתה נלכה נדר שלושת ימים, במדבר ונזבחה להשם אלוקינו. אתה לוקח איתך את הזקנים ומדבר לפני פרעה. אומרת התורה, בפרק ד' פסוק כ"ט, וילך משה ואהרון ויאספו את כל זקני ישראל. לוקחים את כל הזקנים, אומר משה רבינו, עכשיו הולכים לפרעה. פרק ה', אומרת התורה, ואחר באו משה ואהרון לפני פרעה. ויאמרו אל פרעה, כה אמר השם אלוקי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. שואל רש"י, איפה הזקנים? ריצו לדרך עם 70 זקנים. איפה הם? אומר רש"י, נמלטו אחד אחד. במדרש כתוב דעה נוספת 2-2. מצאתי מדרש הגדול 5-5. יפה מאוד. אוי, שכחתי את הטלפון. צריך להודיע. אין? ברחו. נו, אמר הקדוש ברוך הוא, ברחו, הכל בסדר גמור. נשמטו אחד אחד, איפה הקדוש ברוך הוא נפרא להם? איפה הוא נפרא? אתם יודעים לה, כשעלו להר, עלו להר ולמשה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, נדב ואביהו ו-70 הזקנים, הבאנו בשבוע שעבר, משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, זקנים, כל אחד מחיצה נפרדת. פירוש הדבר, הם לא ייגשו, הזקנים לא ייגשו. למה לא ייגשו? אתם ברחתם ממשה רבינו, כשהוא הלך, אתם לא תבואו. אומר המדרש הגדול, אמר רבי תנחום בן חנילוי, בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא למשה שייכנס לאיפה לפני פרעה, ויקח איתו את הזקנים, אומרים, ייכנס לחמיצה לפני עצמו, עולה משה רבינו להר מחיצה לעצמו, והזקנים נשארים למטה. אהרון מחיצה שם מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, זקנים מחיצה לעצמה. התחילו הזקנים קונטים בדבר, התלוננו. משה עולה למעלה ואנחנו נשארים למטה? אמרו, לא הבנתי. אין אנו רואים להיכנס למחיצה פנימית? אנחנו זקני ישראל, לא מגיע לנו להיות למעלה ביחד עם משה רבינו? לשמה נתבקשנו לעלות? אם לא נותנים לנו לעלות למעלה, בשביל מה העלו אותנו להר? משל, למה הדבר דומה? למישהו שמעלים אותו להר ולוקחים לו את הסולם. כך אומר המדרש, אולי, אותי ולקחו לי עכשיו, לא יכול לברוח. תקוע פה, לא יכול לברוח. אומרים הזקנים, היינו יודעים שאנחנו לא עולים למעלה, לא היינו עולים בכלל. באותו שעה, הקדוש ברוך הוא מפייסן. הקדוש ברוך הוא פייס את הזקנים. מה אמר להם? הקדוש ברוך הוא נוהג במידה שנקראת מידה כנגד מידה. במידה שהאדם מודד, מודדים לו. מתחילה אומר הקדוש ברוך הוא לזקנים, כשאמרתי למשה, לך ואספת את זקני ישראל, להיכנס אצל פרעה, נשמטתם מאחריו 5-5. כאן המדרש אומר, כל 5 ברחו בנפרד. כמו שנאמר, ואחר באו משה ואהרון אל פרעה. מי שמסר נפשו להיכנס לפני מלך של מטה, ייכנס למעלה לפני מלך של מעלה.
מי שברח ממלך של מטה, אין לו מה לחפש אצל מלך של מטה. בבקשה, תלכו הביתה. פירוש הדבר, הקדוש ברוך הוא יעניש אותם. למה? כי משה הקדוש ברוך הוא אמר לזקנים שיבואו, מפחדים, אומר המדרש, מי שלא הולך למלך של מטה, אין לו מה לחפש למלך של מעלה. נו, נפלא ביותר. רבותיי, בא כאן מוישה רבינו, ואומר לזקנים, ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, תתפללו עליי. שואל הספר המאור שבתורה, מה זה תתפללו עליי? בזה שיתפללו עליך. ולזקנים אמר, שבו לנו בזה, בבקשה, תתפללו עלינו, עד אשר נשוב, זאת הסיבה שהוא השאיר אותם שם? הסיבה, אתה יודע למה הוא השאיר אותם שם? כי היה אסור לו לקחת אותם. למה? כי כשמשה רבינו הלך לפרו, הם ברחו. אז אתם נשארים פה כי ברחתם. אז מה אתה מספר? עכשיו תתפללו. אומר הספר שער היורו, תדע לך, שבאמת זה היה עונש. אבל משה רבינו לא רצה לבזות אותם. משה רבינו לא רצה להגיד להם, אתם לא עולים למעלה כי ברחתם. אז מה הוא אמר? בבקשה, תתפללו עליי. בבקשה, אני משאיר אתכם פה, תתפללו עליי! ואז הם לא עולים, בעיני עם ישראל, תראה מה זה. מוישה רבינו, הענב הגדול, מבקש מהשבעים זקנים, בבקשה, תתפללו עליי! איך מתרומם קרנם של הזקנים? משה רבינו, אדון כל הנביאים, מבקש מהם, בבקשה, תתפללו עליי. ומקבלים עונש, אבל עונש, מה שנקרא, בשיא הכבוד. אומר הספר שערי אוירו, אז למה הוא לא לקח את הארון? לאחר לקחת את אהרון איתו ביחד, אהרון הלך איתו לפרו. אם אתה אומר שזה עונש, אז מה צריך להיות? שמשה ואהרון ילכו, והזקנים יישארו שמה, כי אהרון הלך איתו לפרו. אומר השער אוירו, כתוב במדרש, אתה יודע למה הוא לקח את אהרון? כדי לא לבזות את הזקנים. אמר לאהרון, תישאר איתם, כדי שזה לא יראה. שלא ייראה שיש כאן עונש. ללמדך דרך ארץ קדמה לתורה. דרך ארץ קדמה לתוירו של מוישה רבינו. צריכים לקבל עונש, אבל אפשר לרומם את העונש. אפשר לקחת את העונש ולרמם אותו. רבותיי, אתם בעונש. אבל בוא תראה, אתם מתי תפילה, אני עולה למעלה, אני צריך את הרחמי שמיים שלכם. ככה מוישה רבינו הפך את העונש ושדרג אותו למעלה מרוממת יותר. תתפללו עליי, בבקשה ממכם, תעתירו עליי ברחמים לקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה ברשותכם, לעמוד שנייה אחת, אם אפשר, על הפחד של מוישה רבינו. מוישה רבינו מפחד לעלות למעלה. למה? מקום, שרפים, אופנים, חיות. בואו נקרא ברשותכם קטע מפסיקתא רבתי. פסיקתא רבתי נקרא, פסיקתא רבתי במאמר שנקרא מתן תורה. תנו רבנן, בשעה שעלה משה למרום, באותה שעה בא ענן ורפס כנגדו. משה רבינו עולה למעלה, עולה להר, והוא לא יודע איך נוסעים למעלה. זה פעם ראשונה שמישהו עולה לרקיע, אין לו מידע מדויק איך עולים לרקיע. איך עולים לרקיע? אתם יודעים איך עולים לרקיע? ביציאת נשמה, אני יודע שעולים לרקיע. פה משה רבינו עולה לרקיע, איך עולים? הוא לא יודע. הוא עולה להר ויש שם ענן, ולא היה יודע משה אם לרכב עליו או לאחוז בו. מה עושים? מתיישבים על הענן או מחזיקים אותו? אולי זה ככה כמו מטוס, הוא לא יודע מה עושים, יפה מאוד. מה עשה? מיד נפתח הענן, הענן נפתח, ברוך השם הרקולס, נפתח מאחורה, נפתח, ונכנס משה בתוכו, שנאמר, פסוק בפרשת שבוע, פסוק אחרון, ויבוא משה בתוך הענן, משה רבינו נכנס בתוך הענן, יופי, הענן סגר את הדלת, ומשה רבינו בפנים. ויחס הענן, ונסעתו הענן, והיה מהלך ברקיע. יש נחיתה, כשרבנו הגיע לרקיע, יורד, הענן נפתח, כמו שרבנו יורד, יש קבלת פנים, ממתין לו מלאך שנקרא קוף מם וב א' למד, זה השם של המלאך. המלאך הזה הוא ממונה על 12,000 מלאכי חבלה, 12,000 מלאכי קבלה, בבקשה תדעו מה מחכה לנו שאנחנו נוחתים מיד. 12,000 מלאכי חבלה, המלאך הממונה נקרא קוף מם וב א' למד. אני לא אומר את השם, כי אומרים שאסור להגיד את השמות האלה. יפה מאוד. אומר לו, אומר המדרש, והיה ממונה על 12,000 מלאכי חבלה, שיושבים בשער הרקיע. באמגריישן, בכניסה, שם מחכים לך 12,000 מלאכי חבלה. גער משה רבינו, גער במשה רבינו, המלאך הזה שנקרא קוף מם וב א' למד, ואמר לו, מה לך בקדושי עליון? מה אתה מחפש פה? אתה בא ממקום תינופת?
ועולה למקום טהרה, ילוד אישה במקום אש. מה אתה מחפש פה? אומר לו המלאך. אומר לו משה רבנו, סליחה, בן אמרם אני, אני משה בן אמרם, באתי לקבל תורה לישראל. הוא אומר לו, אני לא קיבלתי הודעה. לא קיבלתי שום הודעה שאתה אמור להגיע, אתה לא נכנס. שמעת? זהו, לא הגיע הודעה, לא נכנס. יפה מאוד. אני מקריא לכם רבותיי בדחילו ורחימו. פחד לומר את הדברים, אני רק מקריא. כיוון שלא הניחו, היכהו משה. משה נתן לו מכות. ומה קרה כתוב למה המקום הזה? ואיבדו מן העולם. משה רבינו מגיע, מחכה לו מלאך חבלה, הראש של מלאכי החבלה, קוף מהם ואו אלף למד, מכה אותו משה רבינו ומאבד אותו מן העולם. יפה מאוד. והיה משה מהלך ברקיע, כאדם שמהלך בארץ. נו, עכשיו הוא יכול להיכנס, הוא מתקדם. הוא מגיע לשלב נוסף. מחכה לו מלאך אחר, קוראים לו ה' ד' ר' נ' י' א' למד. זה השם שלו. שהוא גבוה מהמלאך הקודם, ב-60 ריבו פרצאות, וכל דיבור שיוצא מפיו, יוצאים שני ברקים של אש. כיוון שמשה רבינו שמע אותו, ואמר לו המלאך, מה לך בקדושי עליון? מה לך בקדושי עליון? 5 מילים, כל אחד שני בומבות של ברקים של אש. ראה את זה משה רבינו, כיוון ששמע קולו נבהל, התחיל משה רבינו לבכות. פרץ בבכי. אומר משה רבינו לענן, קח אותי למטה. אומר, לא, הגעתי בטעות, בוא בוא. אומר, זה לא פה. לא פה, אני קיבלתי הזמנה, לא. זה ככה זה הזמנה, קבלת פנים כזאת, קח אותי למטה. באותו שעה יצא בת קול, ואמרה למלאך הזה, ה' ד' ר' נ' י' א', דעו לכם שמימיכם אנשי מריבה אתם, שביקשתי ליתן לברוא את האדם, נעשיתם לפני קטגור, ואמרתם, האנוש כתזכרנו, ובן אדם כתפקדנו. גמרא מסכת סנהדרין, דף למד חד. יפה מאוד. ולא עזבתם אותי, לא הנחתם לברוא את האדם, עד ששרפתי ממכם כיתות באש. מכירים את הגמרא? הושיט הקדוש ברוך הוא אצבעו הקטנה ושרפם. יפה מאוד. עכשיו אתם עומדים במריבה, ואין אתם מניחים אותי ליתן תורה לישראל? שאלמלא אין ישראל מקבלים את התורה, אין דירה, לא לכם ולא לי בעולם. כיוון ששמע המלאך הזה כך, אמר לפניו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך. לא ידעתי ברשותך, בא, לא ידעתי, לא היה לו תו ירוק. מאיפה אני יודע? שיכול להיכנס. אין לו הזמנה, הוא לא הציג הזמנה. איך אני יכול לתת לו להיכנס? עכשיו שאני שומע שהוא מוזמן, עכשיו אני אהיה תלמיד שלו. אני אלך לפניו ואני אדריך לו את הדרך. יפה מאוד. המלאך הזה נעמד ומלווה את משה רבנו. הגיעו למקום אחר, עד המקום השליטה שלו, יש מלאך חדש. קוראים לו סמך נון דלת למד פי וו נון. יפה מאוד. הגיע לשם המלאך הקודם, משה רבינו, אומר, עד כאן, זה הרשות השיפוט שלי. מכאן, אתה עובר לרשות שיפוט של מלאך אחר. שלום לך, תודה רבה. שלב הבא, צריכים להיכנס. יפה מאוד. הוא מגיע לשם, מגיע המלאך הזה, כיוון שראה משה את המלאך הזה נבהל בפניו וזלגו עיניו דמעות, הוא ביקש לחזור עם הענן, קח אותי בחזרה. מי יודע, כל רקיע כזה סיפור, אומר, קח אותי, עזוב, קיבלתי הזמנה, תראה מה שאני מחכה עם ההזמנה הזאת, נפלא ביותר, מפחד שלא ישרפני. מיד ביקש רחמים לפני הקדוש ברוך הוא, מבקש משה רבינו רחמים מהקדוש ברוך הוא. רבותיי, הוא ביקש הזמנה, לא? אמרת, הזמינו אותו. תראה איזה הזמנה. הזמנה, עוד מלאך, עוד מלאך, כולם עוצרים אותו בדרך. מיד שמע הקדוש ברוך הוא את הבקשה של משה רבינו, אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הקדוש ברוך הוא, בואו ראה כמה חביבים ישראל לפני הקדוש ברוך הוא. באותה שעה ירד הקדוש ברוך הוא בעצמו מן כיסוי. הקדוש ברוך הוא ירד מכיסא הכבוד. ועומד לפני המלאך. הוא נעמד לפני המלאך עד שעבר משה רבינו, ועל שעה זו נאמר, ויעבור השם על פניו. קדוש ברוך הוא נעמד חציצה בינו לבין המלאך, ואומר לו משה רבינו, תעבור מאחורה. תעבור, תעבור מאחורה. רבותיי, חשבתם נגמר, זה מדרש ארוך מאוד, אני לא רוצה לקרוא אותו בפנים, כי ייגמר השיעור. מה למדנו מכאן? כשמשה רבינו אומר לזקנים, בבקשה תתפללו, משה רבינו יודע מה מחכה לו שם. מה? משה רבינו יודע מה זה מלאכים. הוא יודע מה מלאכים יכולים לחולל.
אומר רבינו משה, בבקשה תתפללו עליי, שאני אעלה לשלום ויחדור לשלום. לא יודע מה מלאכים יעשו לי. קיבל הזמנה עם הזמנה ביחד. רבותיי, גמרא בשבת פחת, אני לא אקרא את זה בפנים, אני מביא פה המדרש. שבת פחת, משה רבינו כבר מגיע ליד כיסא הכבוד. מה שואלים מלאכי השרת? מה לישב בינינו? מה הוא עושה פה? מה זה מה הוא עושה פה? מה חשבת? שהוא יתפלח מהגלגל של המטוס? מה חשבת? מה זה שאלות מה עושה פה? מה קרה? ילוד אישה, פעם ראשונה שאומרים ילוד אישה? מה, חנוך לא היה למעלה? חנוך היה בן אדם ועלה למעלה. יצחק אבינו לא היה בעקדה, אחרי העקדה לא עלה לגן עדן. מה זה מה ילוד אישה בינינו? מה אתם שואלים בכלל? מה חשבת? איך הוא הגיע לפה? לא, אותה היא שאלה של המלאכים. הוא אומר, קדוש ברוך הוא, לקבל את התורה בה. אמרו לו, מה, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך, תף תף קוף עם דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד איתנה לבשר ודם? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, תענה להם. מה אומר לו משה? אני מפחד לענות להם, למה? שמה ישרפוני בהבל ש... מה אתה מפחד? הזמנתי אותך! אבל יש לך כרטיס הזמנה, אתה אצלי, הכל בסדר! מה אתה מפחד? אומר משה, אני מפחד! מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אחוז בכיסא כבודי, למה צריך לאחוז בכיסא הכבוד? תגיד למה אחרי, אל תיגעו בו! הוא אורח הכבוד שלי! לא? מה הוא אומר לו? תחזיק בבקשה בכיסא ותענה להם תשובה. מה זה? רבותיי, אין לנו מושג מה מתנהל בבית דין של מעלה. אין לנו מושג מה זה מלאכים בפמליה של מעלה. כשמשה רבינו פונה אל הזקנים, הוא אומר בבקשה, שבו לנו בזה, תתפללו עליי, משה רבינו ידע מה קורה במרומים. משה רבינו ידע מה מלאכי השרת מסוגלים לחולל לו. ולכן משה רבינו מבקש, בבקשה, שבו לנו בזה, תתפללו עליי. למה? כדי שאני אחזור בשלום. רבותיי, אלה הדברים, נוכל בעזרת השם עכשיו להתחיל להבין מה מתרחש בו. אומר הספר אוזניים לתורה, משה רבינו חשש באמת ובתמים, שהמלאכים יהרגו אותו. קנאה של המלאכים במשה רבינו. משה רבינו ילוד אישה עולה למעלה. אדם בא ממקום תינופת, אין משום קדושה וטהרה. אדם שנולד על ידי אדם שאין בו שום חטא, נתעלה לדרגה יותר גדולה ממלאכי השרת. וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוקים את בני ישראל. מחציו ומעלה אלוקים, מחציו ומטה איש. מלאכי השרת מקנאים בבני אדם. מלאכי השרת רצו להרוג את יעקב אבינו. בשעה שיעקב אבינו ישן בחלום הסולם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, מה רצו מלאכי השרת? לפגוע ביעקב אבינו. מי שדמותו חקוקה בכיסא הכבוד יושן למטה? ביקשו מלאכי השרת לפגוע בו, הקדוש ברוך הוא סילק אותם משם, כך כתוב בחז"ל. מלאכי השרת מקנאים בו! משה רבינו פחד, לא סתם ככה הוא אמר. רבותיי, אלה הדברים, אומר הספר אוזניים לתורה, דבר נפלא. דע לך, שמשה רבינו פחד באמת ובתמים, שהוא לא חוזר בחזרה. הוא הולך להישאר שם ולמות שם. אז מה עושים? פשוט מאוד. אומר האוזניים לתורה, מה קורה לכהן גדול שנכנס לקום הכיפורים לקודש הקודשים? הוא לא יודע מה יקרה. מה? הוא לא יודע מה יקרה. אולי הוא ימות בקודש הקודשים? מה יקרה? הוא יתאמה, יקבל תומה. ואז מה? אין עבודה? כל עבודת הכהן הגדול זה עבודה של יום הכיפורים על הראש שלו. ומה יקרה אם יקרה לא פסול? ומה אם יקרה אם הוא ימות בקודש הקודשים פתאום? מה יקרה? וכהן אחר מתקינים לו תחתיו, שמה ימות, שמה יהרה בפסול. מכינים כהן אחר, לא עוצרים את העבודה של יום כיפור. יום הכיפורים אפשר לעצור את העבודה, הכל על הראש שלו. אומר משה רבינו, אני הולך לקבל לוחות, ומה קורה עם מלאך אחד? הורג אותי! מה אתה חושב, נעצר התהליך? יהושע, בוא איתי בבקשה, ואתה תחכה למטה, אם קרה פנצ'ר ואני מת, אתה עולה למעלה ככהן אחר במקומי וממשיך את התהליך. הבנת למה יהושע מחכה שם 40 יום? יהושע מחכה 40 יום, אם חס וחלילה קורה למשה רבינו משהו, אז לא הולכים, איפה יהושע? איפה הוא? הוא הלך לישון. אתה מחכה פה למטה 40 יום, אם חס וחלילה קרה משהו, מרימים אותך למעלה על המקום ואתה ממשיך את התהליך בדיוק כהן גדול אחר שמתקינים לו תחתיו. כמו שמתקינים לכהן גדול אישה אחרת. למה? שמא תמות אשתו. למה? וכתוב בתורה, הוא צריך לכפר, מה הוא אומר? וכיפר בעדו, בעד ביתו, ביתו זו אשתו, ומה יקרה אם אשתו מתה? אז מתקינים לו אישה אחרת תחתיו.
מאיפה אתה לומד שכל העבודה כאן היא דוגמת יום הכיפורים? כיוון שחזל אומרים שבעת ימים יום הכיפורים מפרישים את הכהן גדול. מאיפה לומדים את זה? אחד המקורות שלומדים את זה, מה שכתוב כאן בתורה. וישכון כבוד הענן על הר סיני, ויחסהו הענן ששת ימים. לפני שכהן גדול נכנס, שבעת ימים קודם כניסתו, מפרישים כהן גדול מביתו, זה מה שכתוב כאן. אומר הספר אוזניים לתורה, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, קח אותך את יהושע בן נון, ושיהושע בן נון ילווה אותך, וישאר בתחתית ההר 40 יום, וישאר בתחתית ההר 40 יום, ולא ידאג לאוכל, לא צריך להביא לו טונה ולא שפרוטים, ולא פריחיות אורז ולא מלפון חמוץ. הוא יישב כאן ואני אדאג לו לאוכל. מן ירד לו בדיוק כמו למשה רבינו. רבותיי, מאיפה ירד המן לעם ישראל? מאיפה ירד המן? אומרת הגמרא, תענית דפתת, מאיפה ירד המן? שלוש מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא, שלוש פרנסים טובים נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, ושלוש מתנות טובות נתן לילדיהם. המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותה של אהרון. המן בזכותו של משה רבינו. משה רבינו עולה למעלה, אין משה רבינו עכשיו, איך ירד מן? אתם יודעים איך ירד מן? המן יורד דרך האיש שממלא מקום של משה רבינו. מי הממלא מקום של משה רבינו? יהושע בן נון. יורד 60 ריבו כנגד כל ישראל מן, ומשם זה עובר אל ישראל. אותו שפע שירד אצל משה רבינו לעם ישראל בשביל משה רבינו, יורד עכשיו אותו דבר דרך יהושע בן נון. איפה נמצא יהושע בן נון? הוא נמצא מחוץ למחנה, יורד מן מחוץ למחנה, 60 ריבו, ומשם זה עובר בהשפעה אל כל עם ישראל שנמצא בתוך המחנה. למדנו שמשה רבינו העמיד את יהושע בן נון במקום הזה כדי להיות היורש שלו, אם חס וחלילה קרה משהו, הוא הכהן שעומד תחתיו וממשיך את התפקיד של משה רבינו. עד כאן הדברים הנפלאים של הספר אוזניים לתורה, שהוא מסביר מדוע המתין שם. אם ככה רבותיי אומר לנו עמק דבר, דע לך את היסוד הבא. משה רבינו לא לקח את יהושע בלי אישור. משה רבינו קיבל הוראה לקחת את יהושע. יהושע בא לשם בהוראתו של הקדוש ברוך הוא, ויהושע ממתין שם 40 יום, כדי להחליף למשה רבינו, אם חס וחלילה קרה משהו, שלא ייווצר מצב, כמו שכהן גדול ביום הכיפורים, קרתה בעיה, צריך מישהו להמשיך את המצב, אותו דבר גם כאן, ממשיכים את אותו דבר. עד כאן הדברים הנפלאים של דברי רבותינו. רבותה, אם ככה נוכל להבין, מוישה קיבל תוירו מסיני, ומסורו ליהושע, כותב הרוקח. יהושע ממתין שם 40 יום, וברגע שמשה רבינו יורד, את כל השפע הרוחני שמשה רבינו קיבל, העביר באותו רגע ליהושע בן נון. באותו רגע שמשה רבינו ירד, אומר הרוקח, הוא הפיר לו. אומר הספר, העמק דבר לא כאן, הוא אומר את זה בפרשת וילך. אומר, דע לך, חז"ל הקדושים אומרים, רבא בבטרה, פני משה כפני חמה, פני יהושע כפני לבנה. לבנה מקבלת את כל האור שלה מהחמה, כל האור שלה בא מהחמה. משה רבינו מבחינת חמה, יהושע מבחינת לבנה, שמשה רבינו ירד, השפיע את כל האור של השמש של משה רבינו, העביר אותו ליהושע בן נון. אומר הספר העמק דבר בפרשת וילך, מתי התחיל אורו של יהושע לזרוח? אתה יודע מתי התחיל לזרוח? בוא נקרא פסוק בפרשת וילך בסוף הפרשה. ויאמר השם אל משה, אין קרבו ימיך למות, קרא את יהושע, והתייצבו בתחתיתו אל מועד. שתבו בו אל מועד ועצבנו. שואל הנציב, למה צריך לחכות לפני מותו? קרבו ימיך למות, קרא את יהושע. שואל אותו, למה קרבו ימיך למות? תקרא לו 10 שנים קודם, 5 שנים קודם. למה ברגע שהוא מת? אומר הספר העמק דבר, אתה יודע למה? כי כל זמן שהשמש זורחת, אף אחד לא רואה את הירח. למה? אם יש שמש, מי רואה הירח? האור של השמש מעציל עליו. מתי מתחילה החילה לזרוח? מתי מתחילה הלבנה לזרוח? מתי? שנהיה חושר, כששוקעת החמה. אין קרבו ימיך למות, אתה נמצא לקראת השקיעה של החמה, עכשיו מתחיל אורו של יהושע לזרוח. עכשיו כל האור שהשפעת עליו, ממוישה קיבל תוירו מסיני, שמשה ממתין שם 40 יום ומקבל את התורה, עכשיו התחיל אורו של יהושע. מתי? כשמשה רבינו הולך להתעלק מן העולם, עכשיו מתחיל אורו לזרוח. עד כאן תירוץ נפלא של האוזניים לתורה והעמק דבר. עם אלה הדברים אני רוצה ללכת לעוד תשובה אחת בעזרת השם, ויש לנו כאן עוד מרגלית יפהפיה לעניין הזה בסייעתא דשמיא, נראה כמה יספיק לנו הזמן. ישנו ספר שנקרא חקרי לב. חקרי לב, חיבר אותו הרב אריה לב היימן, זה השם של האיש, זכר צדיק לברכה, היה רב בית הכנסת הגר"א בירושלים, נפטר בלי להשאיר אחריו ילדים, והוציאו בחייו, הוציא הרב אליהו, הוציא ספר כזה, ממש מעשה אומנות, איך שנכתב הספר הזה,
בספר הזה הוא פותח בפרשת ויצא, לא בפרשת השבוע שלנו, אבל בפרשת השבוע שלנו, בספר שמות, הוא מביא קטע קצר שמקשר את הנושא, ופשוט אני מחבר בין שני המאמרים. כתוב בחז"ל שכל מקום שהתורה כותבת ספרה ואתה לא צריך אותה, התורה דורשת שוויון. נתחיל. ויעץ השם את שני המאורות הגדולים. מה צריך לטוב לי שני המאורות הגדולים? ויעץ את המאורות הגדולים. כמה מאורות זה? מאיפה אתה יודע שזה שתיים? כי מאות רבים זה שתיים. אז אם היה כתוב ויעץ אלוקים את המאורות הגדולים, כמה זה? אז למה צריך לטוב לי שני המאורות הגדולים? סימן שהתורה רוצה שהמאורות בהתחלה היו אותו גודל. יפה מאוד. בוא נלך עוד שלב אחד. עשה לך שתי חצוצרות כסף. למה צריך לטוב שתי חצוצרות כסף? אם היה כתוב עשה לך חצוצרות כסף, לא מספיק. אם כתוב חצוצרות, כמה זה? שתיים. אז למה צריך לטוב שתי חצוצרות כסף? אומרים חז"ל, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהחצוצרות תהיינה שוות. אל תעשה לי חצוצרה אחת מטר וחצי, השנייה 90 סנטימטר. לא, שניהם שוות. אם אתה רוצה להגיד שוות, איך תכתוב? במקום לכתוב שוות, אתה אומר, עשה לך שתי חצוצרות כסף, שתי כוונה שוות. יפה מאוד. עד כאן הבאנו דוגמה. יש עוד כמה דוגמה. נסתפק בזה. מה המקור לכל הסוגיה הזאת? המקור לכל הסוגיה הזאת זה גמרא במסכת יומא. הגמרא ביומא אומרת שבשעה שמביא הכהן הגדול את הקורבנות, את הקורבנה, את שני הסעירים, כתוב בפסוק, ולקח את שני הסעירים, ונתן לשני הסעירים, והעמיד לשני הסעירים. שלוש פעמים הופיע הספרה שתיים לגבי הסעירים. ומה היה קורה אם היה כתוב ולקח את הסעירים, והעמיד את הסעירים, ונתן לסעירים, בלי הספרה שתיים. כמה הסעירים זה? שתיים, אין לך משהו אחר, מיעוט רבים זה שתיים. אז למה התורה כותבת ולקח שני הסעירים, והעמיד לשני הסעירים, ונתן לשני הסעירים גורלות? אותו דבר גם בלי הספרה שתיים. אומרת הגמרא, יומא סמ"ו, באה התורה, סמ"ב, אומרת הגמרא, התורה באה להגיד לנו שהסעירים צריכים להיות שווים. מה זה שווים? כתוב שלוש פעמים בספרה שתיים. שווים במראה, שווים בקומה, ושווים בדמים. מה זאת אומרת? אל תביא לי אחד עז אחד 80 סנטימטר, השנייה מטר ועשרה, שיהיו שניהם שווים. אל תביא לי אחד שחור אחד לבן, שניהם עוד תביא שתיים שחור שתיים לבן. אל תביא לי שתבעים שונים. דבר נוסף אומרת התורה, אותו כסף. אם קנית עז אחד ב-400 שקל, אז גם השנייה ב-400 שקל. קנית אחד ב-1,000 שקל, השנייה ב-1,000 שקל. אתה יכול לקנות במבצע אחד פלוס אחד, אבל שיהיה אותו מחיר. אותו מחיר, יפה מאוד. מה למדנו מכאן כלל לכל התורה כולה? מכאן בניין אב לכל התורה כולה. שאם התורה כותבת ספרה ואתה לא צריך אותה, התורה דורשת שוויון. ניקח עוד דוגמה, רש"י מביא אותה. את מלכי מדיין הרגו בחרב, את אבי ואת רקב ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדיין. שואל רש"י, מה אין לך חמש אצבעות? לא יכול לספור? את מלכי מדיין הרגו בחרב, את אבי ואת רקב ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת, שמע, תספור לבד. אומר רש"י, למה כתוב לך חמש ללמדך? שכולם שווים ברשע. אם לא הייתי כותב חמש, הייתי אומר, זה שכתוב ראשון הוא הרשע הכי גדול, וזה שכתוב אחרון הוא הרשע הכי קטן. לא, חמשת מלכי מדיין, כולם רשעים אותו דבר, וכולם נענשו אותו דבר. יפה מאוד. למדנו כלל ברזל לכל התורה כולה. כשאתה כותב ספרה ואתה לא צריך אותה, התורה רוצה שוויון. כאן היסוד, וכאן בא הספר חקרי לב. שואל החקרי לב, שאלה יפה מאוד. יש פסוק במגילת רות, אומרת המגילה, בסוף המגילה, כאשר בועז נושא לאישה את רות המואביה, מברכים אותו. ייתן השם את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאה אשר בנו שתיהם את בית ישראל. למה אתה צריך מספר? אמרת, מי בונה כרחל וכלאה? למה זה טוב אשר בנו שתיהם את בית ישראל? כרחל וכלאה אשר בנו את בית ישראל. למה התורה כותבת, למה המגילה כותבת אשר בנו שתיהם את בית ישראל? התשובה פשוטה מאוד, אפשר להאריך בזה הרבה, אין לנו זמן. התשובה פשוטה, המגילה רוצה להגיד לנו, שמואל הנביא שכתב את המגילה אומר לנו, רבותיי, שניהם ביחד בנו את בית ישראל, שניהם ביחד בנו את בית ישראל. יפה מאוד, זה מה שהתורה רוצה להגיד. תשאל אותי, איפה שוויון? ללאה אמנו יש 8 ילדים, 6 שלה ו2 של זלפה, ולרחל אמנו יש 4 ילדים, יש לה 2 שלה ו2 של בלהה. אם אתה רוצה להוסיף גם את מנשה ואפרים, אז 5 ילדים. איפה אתה מושא שוויון? בא הספר חקרי לב ושואל שאלה, יש משנה באבות, קשורה לפרשת שבוע הבא. שלושה כתרים הם, אומרת המשנה, ממרא, במסכת אבות, פרק ד', אמר רבי שמעון בר יוחאי, שלושה כתרים הם.
כתר תורה, כתר כהונה וכתר מלכות וכתר שם טוב עולה על גביהם. אומר הספר כתר, בבקשה, כתר כהונה למי שייך? למי שייך? לאיזה שבט? לוי. לוי למי שייך? לאה. כתר תורה למי שייך? שבט יששכר, נכון? יששכר היו יהודי בינה לעתים. או תיקח את משה רבינו, שניהם יששכר ולוי למי שייכים? לאה. כתר מלכות למי שייך? יהודה. למי שייך יהודה? שלושה כתרים הם אשר בנו שתיהם את בית ישראל. איפה בנו שתיהם את בית ישראל? שלושה כתרים נתתי לך, אין אפילו חצי כתר לרחל אמנו. אז מה אתה מדבר איתי בכלל, אשר בנו שתיהם את בית ישראל? איפה הכלל הזה? כך שואל הספר חקרי לב, שאלה נפלאה ביותר, והוא חוקק תשובה. רבותיי, שוויון לא חייב להיות שוויון כמותי, אלא מה? גם לא חייב להיות שוויון איכותי. פירוש הדבר שאחד משלים את השני, זה נקרא שוויון. שיש השלמה בין אחד לשני, זה נקרא שוויון. איפה מצאנו את זה? איפה מצאנו? כל בני זוג אומר שמתחתנים. יש שוויון? איפה שוויון? האישה עושה כביסה וספונג'ה ומטפלת בילדים, והבעל הולך בתשע וחוזר בחמש מעבודה, בשש מעבודה. איפה השוויון? מה התשובה? שוויון זה השלמה. אחד עושה את התפקיד שלו והשני עושה את התפקיד שלו, והם משלימים אחד את השני. זה נקרא שוויון. רבותיי, אני רוצה להביא דוגמה. דוגמה, כמה ילדים היו לבנימין? 10 ילדים. כמה ילדים היו לדן? כמה? אחד. ואיך היה נראה הבן הזה? אתם יודעים איך היה נראה? חולה ושבור, והשם ירחם, איך מצויר בחזל איך הוא היה נראה. כשתמנה את מניין השבטים בפרשת במדבור, תמצא שיש לדן, יש יותר ילדים ונכדים מה שיש לבנימין עם 10. איך זה מסתדר? סימן שמה? שלא תמיד מספר הילדים הוא הקובע. לבנימין יש 10 ילדים, ותראה כמה השבטים או כמה ילדים הוא הביא לעולם, ותראה מצד שני, חושים בן דן, אחד פגוע, ותראה כמה תולדות הוא הביא לעולם. ללמד אותך שלא תמיד הבניין קובע כמותית, לא זה מה שקובע. רבותיי, אני רוצה לקחת נקודה אחת, שתיים, ומזה בעזרת השם להתחיל לבנות היסוד. פרשת שבוע הבא בונים את המשכן. אומרת התורה, מי בנה את המשכן? היו שתי ממונים. מי בונה את המשכן? בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה. ואיתו עוליה בן אחי שמח למטה דן. מה, בצלאל לא יכול לסדר לבד? הוא לא יכול לסדר לבד. ולמה נקרא שמו בצלאל? מחזל, בצל כל היית. הוא היה בצילו של הקדוש ברוך הוא. הוא נמצא בצילו של הקדוש ברוך הוא, אומרת הגמרא מסכת ברכות דף נ"ח, יודע היה בצלאל לכוון אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. אז מה אתה צריך את דן? אתה יודע למה אתה צריך את דן? כי אין דבר שבן של לאה עושה ובן של רחל לא בשטח. אשר בנו שתיהם את בית ישראל. בונים את המקדש, מי בונה את בית המקדש הראשון? שלמה. שלמה למי שייך? ליהודה. איתו מי היה? חירם. חירם, מי זה חרם? אומרים חז"ל במלוכים, הוא אומר הפסוק בדברי היומים, חירם, אתה יודע מי זה היה חירם? חירם היה אמו מדן ואבא שלו מנפתלי. רבותיי, דן ונפתלי, אתם יודעים מאיפה הם? מאיפה הם דן ונפתלי? מאיפה הם? כולם מאיפה? כולם מרחל, כולם ממנו. אומר רש"י, שם בספר דברי הימים, אומר רש"י, אמו מדן ואביו מנפתלי, שואל שם רש"י, ולשם מה צריך לייחס? מה אכפת לך מי ההורים שלו? אומר רש"י, רחל קרא לבן של בלהה דן, דנני אלוקים. וקרא לבן השני נפתלי, נפתולי אלוקים נפתלתי, עם אחותי גם יכולתי. אמרה רחל, אני מכיר לכם רש"י בדברי היומים, מעתה הקמתי פיתולים והקמומיות עשיתי, עד שאני יכולה לדמות עצמי ללאה אחותי. אם לאה תתפאר בבצלאל שבנה, שנאמר ויעש המשכן, יצטרך לשתף בחזרה עם אחד מבני דן. שנאמר, ואיתו עוליה בן אחי שמח למטה דן. ואם שלמה בן אחותי יבנה בית המקדש, יצטרך לשתף עמו את בן אחותי, ביחד עמי גם את הבן הנכד שלי, חירה מבני דן ונפתלי. פירוש דבר, אין דבר אחד שהשני לא עושה נפלא ביותר. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלך, אין לנו את הזמן, אבל ממש בקצרה. רבותיי, תחילת מעמד הר סיני, משה רבנו. משה רבנו תחילת מעמד הר סיני. מעמד הר סיני בתחילתו, אומרת התורה בפרשת שבוע שעבר, והתייצבו בתחתית ההר. אומרת הגמרא במסכת
במסכת שבת דף ח', מה זה והתייצבו בתחתית ההר? מלמד, אומרת הגמרא, שמה הקדוש ברוך הוא עשה? הרים עליהם את ההר וקפה עליהם הר כגיגית, ואמר, מקבלים אתם את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. נפלא ביותר. אומרת הגמרא, אמר רבי יחא בר יעקב, מכאן מודעה רבה לאורייתא. אומר רש"י, מה זה מודעה רבה לאורייתא? אם יזמינו אותם לדין, למה לא קיימתם מה שקיבלתי עליכם? מה הם יאמרו? כפיתם עליהם הר כגיגית, כפית עלינו. אומרת הגמרא, אומר רובי, עד מתי הטענה הזאת נכונה? אתם יודעים עד מתי? בעזרת השם פורים, קיימו וקיבלו בעזרת השם, שבת מברכים חודש אדר, עוד חודש וחצי ליהודים מויש לא יורו בעזרת השם. רבותיי, עם ישראל, עד מתי הטענה נכונה? עד זמן מרדכי ואסתר. שמה? קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם, אומר שם רש"י במקום. מה זה קיימו וקיבלו? אומר רש"י, בימי אחשוורות, קיבלו היהודים מה שקיבלו בעבר, וזה קבלת התורה. אומר רש"י, מה פתאום? אומר רש"י, מאהבת הנס. אחשוורות, שיצי לא דרתה להשמיד להרוג, הוא ביחד עם אומון. יצאנו מאמן, יצאנו מאחשוורות, נצא מכל התרות, אל תדאגו. רבותיי, למדנו מכאן, עם ישראל בפורים הכל נגמר, קיבלנו תורה מאהבה. רבותיי, משה רבנו לא עשה לנו מספיק ניסים. לא העביר אותנו את הים ולא עשה נחלי ארנון. מאהבת הנס דווקא של מרדכי ואסתר, הניסים שעשה משה רבנו לא מספיקים? לא מספיקים? למה שם קיבלו בכפייה ופה ברצון? אומר הספר חקרי לב, אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. כי משה רבנו הוא בן של לאה ורחל, ומרדכי ואסתר בנים של רחל. משה רבינו מתחיל קבלת התורה, ומי מסיים? מסיים מרדכי ואסתר מבני בנימין. אם לאה מתחילה, רחל מסיימת. למה לאה בכפייה ורחל באהבה? אומר הספר יקרא לב במלוא העדינות, כי לאה נכנסה לבית של יעקב אבינו בכפייה. יעקב אבינו לא רצה אותה. לבן שיקר אותו ונכנס בכפייה, אז משה רבינו בחלק של תורה שבעל פה קיבלנו בכפייה. רחל אמנו נכנסה לבית של יעקב אבינו באהבה. אם היא נכנסה באהבה, קבלת התורה באהבה של קבלת תורה שבעל פה הייתה באהבה. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועשרם. לומר לך שאין לאחד בלי השני. משה מתחיל, מרדכי ואסתר מסיימים. יש לך כאן חיבור של שניהם ביחד. אם כנים דברנו, נתחבר עכשיו בעזרת השם לפרשת השבוע. מוישה קיבל תוירו מסיני. משה רבינו מקבל תורה מסיני. מי זה משה רבינו? הוא בן של? לאה. הוא מסורו ליהושע. יהושע ממתין שם למטה 40 יום. למה ממתין 40 יום דווקא יהושע? למה לא לקח את אהרון? אתה יודע למה לא לקח את אהרון? כי אהרון הוא בן של לאה. וצריכים שיהיה מצב אשר בנו שתיהם את בית ישראל. אם לאה מוריד תורה, נמצא שם יהושע שמקבל תורה. למה? בכל מקום שיש בני לאה, יש גם בני רחל, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. משה רבינו נותן מן לעם ישראל? נותן מן לעם ישראל. ברגע שמשה רבינו נמצא למעלה, מי נותן את המן? יהושע בן נון. 40 יום. כותב המשך חוכמה בפרשת בשלח. משה רבינו נפטר בזין אדר. עד מתי אכלו את המן? אומרת התורה, אתה יודע מתי אכלו את המן? עד 16 בניסן. עד 16 בניסן, שם נגמר המן. 40 יום היה להם מן. שואל המשך חוכמה. 40 יום היה להם מן, מאיפה? 40 יום המתין יהושע ליד ההר. ירד לו מן כנגד כל ישראל. מהזכות הזאת שירד ליהושע 40 יום מן, היה לעם ישראל 40 ימים נוספים. ממותו של משה רבינו, עד שיהושע התחיל לתת בארץ לחם. למדנו מכאן את היסוד הנפלא, שמה שיש לאחד, מקבל גם השני, וזה השלמות שאתה נותן לאחד שייך גם לשני. עם אלה הדברים רבותיי, בסייעתא דשמיא, נוכל לסגור את הפינות עד כמה שידנו משגת. אם כנים דברנו רבותיי, הקדוש ברוך הוא, את המלך הראשון שהיה בעם ישראל, מי זה המלך הראשון? המלך הראשון הוא שאול. שאול למי שייך? לבנימין. יפה מאוד. אחרי זה מגיע מי? דוד המלך. למי הוא שייך? הפירוש הדבר, אחד מתחיל, השני גומר. אם כנים דברנו, בעזרת השם, שבת מברכים חודש אדר. שבת מברכים חודש אדר ראשון, משנכנס אדר מרבים בשמחה, נאמר גם אדר ראשון. כשיבוא משיח צדקנו והוא קרוב מתמיד, רבותיי. מאיפה אני יודע שהוא קרוב מתמיד? אני שומע ברוך השם פוטין, ברוך השם
מביא גרעינים שם לאוקראינה ברוך השם, וביידן שישן שנה שלמה ברוך השם יצא מהקורונה, התעורר לחיים ברוך השם, הוא מביא מפציצים, הוא מביא מפציצים, ברוך השם, פציצר, יש מצב ברוך השם, בעזרת השם, ברוך השם, אתה רואה שהעולם, איך אומרים, הכל בסדר, אה? תראה איזה ברוך השם, עם ישראל בארץ ישראל, איפה יש ראש ממשלה כזה מוכשר? בשבוע אחד, גם רעידת אדמה, גם שלג. אין כזה דבר בכל העולם כולו. תראו ברוך השם, אה, איך העולם מתנהג לקראת משיח צדקנו, בעזרת השם בסייעתא דשמיא. בהתחלה, כשיבוא משיח צדקנו, מי מגיע ראשון? קודם כל מגיע משיח בן יוסף. אחרי שהוא גומר את העבודה שלו להכין את ביאת משיח צדקנו, מגיע משיח בן דוד, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. מוישה קיבל תוירו מסיני ומסורו ליהושע. אי אפשר שתהיה גדלות בעם ישראל אשר בנו שתיהם את בית ישראל. מה שבונה האחד, בונה גם השני, ושניהם ביחד משתלבים להביא את הגאולה בעזרת השם. חודש הזה, השבת הזאת, מברכים חודש אדר, זכינו הקדוש ברוך הוא שיחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. הקשה אומר,